היום אנחנו נעשה שני תקיפות, כפי שאתם רואים גם רק התעוררתי. אז כן, יאללה, בוא נתחיל. level 6. אין לי אותי קשה. נעשה את וויץ' בומבר וג'אנט מקדימה. אם אין מזל נהרוס לו גם את הבניין. נקווה שלא עושים לנו וולקרים. אפשר שווה. איזה דמבלו. עכשיו וולקרים מקדימה לא שם. כפי שהוויץ' הזה. נוריד את החצי שניות. סימרוז. לא עובד לו בתקופה. תביא. נשים קובלינים. סלד אריאנט. אוי. עמדנו באחדות הבאה. וואו, יש את זה טוב. טוב מאוד. למה אתה סתם ככה סתם? תמיני הוץ. מה אתה נוב? יופי, פליז, פרנד, יופי. אוי, זה בסדר. אוקיי, בוא נוריד לו גם לבניין. רוחת להוריד את הבניין, לא אכפת לי, נוריד לו את הבניין הזה. בוא ננסה להוריד לו את השלושה. בוא ננסה אותו השלושה. יאללה, מיניפק אל תחזב אותי. יאללה, קדם מיניפק יותר חזק. טוב אתה. כמעט המכה טוב, יואו, וואי, הבניין שלו שנייה מת. יאללה, בוא נלך לאמצעי. ננסה לעשות לו שלושה. ליש. אוקיי, וואו, זה היה ממש מאפן. מה שהוא כרגע עשה. אבל ממש, ברמות מטורפות. מה זה לא הרס אותם? תהרוג לי אותו. זה ככה. יופי, זה ככה. טוב אותה. יאללה, התקפה אחת ואני מצליח. יאללה, ביטחון, ג'י, פיגועים. ואנחנו ממשיכים למשחק הבא. 3 קראון. 37 גביעים, פי. וואו, אנחנו עוד מעט גם עולים לארנה. בואו נראה, הסתכלו, זה כל מה שיש לי. אפילו אפשר לראות כאן שרק התחלתי כאילו אתמול. אוקיי, יאללה, בוא נתחיל. לבל 4, נחמד כמוני. יאללה, good luck. נקווה שיהיה משחק טוב, נקווה שאני אנצח כרגיל. ננסים... מה זה? יופי. בסדר. מה אתה שם עכשיו רוז על הקינג? איזה נוב. פליז. לא רק הבומבום מקדימה. אוי, לא. לא, ג'נט הלך לבד. טוב, נקווה שסמכית נהיה מוכנים מרוז. מי שם פרינס להגנה? אפשר להבין? זה מזכיר ולא מאמין ככה אחרת. אני לא רוצה למות. וואלה, ככה נשאר לך 24 חיים, אני יכול לעשות יאו. טוב, אז התחיל להתקפה מהצד השני. אני מקווה שהיא תעבוד. יופי. וואו, במכה אחת, יואו. וואו, כמה אני מוריד לו. הרסתי אותו בניין. בוא ננסה לשלש אותו. סמוויץ' נראה לי מתכוון לשים ג'אנר. עוד יותר גדול.
טוב, נוריד את הבניין. אנחנו רואים לפעמים שהוא לא. אני יודע, אפס. טוב, צריך לקחת שאני נוריד לו את הבניין, אז לא כל כך... אנחנו איזה אחד שלי נוריד לו את הבניין, אז לא כל כך מעניין אותי. אני רוצה לעשות חלה. אתם יודעים אני אחבר שיש משמאל. נעשה שיש משמאל. וואו, לא יצא לי טוב מה שהוא עושה. וואו, טוב האיש הזה. האיש הזה לא פרייר. טוב. יאללה, arrows. Good game. אוקיי חברים, אז תודה רבה שצפיתם ונתראה בפרק הבא.